מאחים שלי? אה, כן. כן. מה נשמע? נו, כנס! מה אתה אומר לי נעד פרה בני נעד? מה אתה פחד? מה? בוא. בואי אליי. אני פחד ממכם גם כן המשטרה הקקה שלכם. הלאה. חושבים שאני... זה פחדן. מה זה? מה עשו לי לקורמה? סתם. אני עושה את זה בכוונה, כאילו... כאילו הרסו לי את הקורמה. קורמה בחיים לא תתפוצץ מאש. אש זה סתם. רק שזה לא המחנה הצבאי. רק ש... זה מחנה... אם זה המחנה הצבאי, זה טוב, ואני לא צריך לדאוג בכלל. לא, אוקיי, אני צריך לדאוג. יש פה רמות גבוהות, במילא אני רמה נוחה, אז מה הם רוצים הרמות הגבוהות האלה? ייי, הצלחתי, כן, כי אני חייב לסמוך על ה... שיט, לא! וואו, מה עשיתי? הקורומה היא הכי חזקה. אני מרגיש קורומה... זה בסך שאחרי שלוש פצצות של טנק קורומה, הקורומה מתרוצצת, ולא אחרי פצצה אחת של טנק, שאמרתי פצצה אחת של טנק, התכוונתי לטנק אמיתי! ויש פה טנק. איך אני אגיע? ואם הטנק יפוץ אני נמדע אותו. שיט, זה לא טוב. אם הטנק יפוץ את האוטו, הטנק ישלם על מה שהוא עושה. הטנק ישלם. על הכל ישלם. על ההתעצבנות שלי, על הזין שלי. אוי ואבוי, אוי ואבוי, ושאני מתכוון לאולב, אוי ואבוי, אני מתכוון לטנק. נו, כנסי למטוס, כנסי כבר. חבל שאני לא לובש את הארמור, אבל כנסי כבר. לפחות יארגו אותי ולא יקחו לי את החומה, לפחות. ולצידי זה הכי טוב. פיזזו את הקורמה, עוד לא. אוקיי, בואו ניקח את זה. נברח. בלוחתה. אוי, לא, פוצצתי. אבל למה זה לא הראה לי שהוא פיצץ אותי? בן סבל. אוי, לא, בואי לקחת את הרובה הזה ופשוט תחסים אותו ככה אחד אחד. לבואי. אוקיי, בוא נעשה את המרטין הזה. כן, מרטין, בוא נעשה מרטין, כאילו משימה של מרטין. זה טוב, לפחות אני חושב. בלוחתה. מה זה? הוא לא יודע אפילו לעשות סקרייץ, אז מה הוא חושב? אר אחד. מה אני חושב? Don't want loading. מה אתה חושב על פרופיל?
התחלתי עוד שזו לא יהיה בחושך. אני אומר שזה לא יהיה בחושך, זה יהיה מפחיד רצח. נו, אתה צוחק עליי. יו, צוחק עליי? אני עוברת לפה. בלוחתה. איזה מגעיל, מה זה? יא דן צ'אמפיון, מי פרנד. לו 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 לו. And wins, he's a hard win. אלוהים. זה לא יכול להיות שאצלם יהיו הרבה ואצלם יהיו קצת. אני לא מאמין, אני הקילר, אני פאקינג קילר. לא, אני לא מאמין, לא. לא. מקסי רמה 13 לא יהיה איתי. מה זה הכל? כולם גרועים. כולם שם טובים, למה? You are the champion, my friend. לא, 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 לא. פעם, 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 פעם. We are the champion, my friend. Lulu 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 and sweep is a hard wheel and line. Camp am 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 אמר קקה. אה, תקידי, מה אתה חושב שאתה עושה? אני חושב שאני לא רואה אותך. הוא משחק אותה קשוח. ממש קשוח. אתה נראה כמו ג'חנון בשלח את הזמן על הקשוח. אף אחד לא יוכל להרוג אותי. כי אני בלתי פאקינג מנוצח. Sex on the fucking bitch. אתה תתאים, זה מר רבה, זה מר רבה, אבי וגי הפסח בה. זה מר רבה, זה מר רבה. אבי וגי הפסח בה. תבראו חיה בעגוזים. מילאו חשגק בחיים. חשגק, בנו לעשות שמח. שמח לכולם. שמח גם למעלה ולחולה. אתה משחק את אותה תום, הוא משחק אותה תום. תקשיב לי, מר חישטג, אתה יודע למה אנחנו פה? בגלל שבאנו לעשות שמח, יא חישטג. כדאי שנמהר.
איזה גבר, הוא בא אחרי, הוא בא אחרי. איזה גבר, איזה גבר. באמא שלי, איזה גבר. איזה גבר, איזה גבר. באמא שלי. איזה גבר, איזה גבר. איזה גבר, אני רואה אותך, אני רואה אותך. הוא מת. זהו, הלך עליו. הוא מת. הם מנסים להוריד לי HP, אבל הם לא מצליחים. הם מנסים תמיד עליי. תמיד עליי. אז בוא נעשה כזה שיחה פה, שיחה כזאת לא פרטית. אם אתם מבינים למה אני מתכוון. יומית חרף. אני יודע איפה. אתה פאקינג פה! תגיד לי אתה מפגר! תגיד לי אתה מפגר! תגיד לי אתה מפגר! או מיי גאד! הוא מביא לי סכין עכשיו! הוא מביא לי סכין! הוא מביא לי עכשיו סכין! מה אתם עושים? מביא לי סכינים פה! מה זה? למה אני עם הרובי הזה? מה? וואט? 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 למה אני עם הרובי הזה? אני מבין לך שיעורים בחשדג, מה אני מבין לך? באמת. אולי תאבין לי אור, אני ילד נחום אור יואו אור, אולי תאבי לי אור אני מבטיח לא למות כי מתתי, מתתי מה לעשות אולי תאיתן לי אור וואו פנימיית אל תגיד לי ככה מה אתה אומר לי פנימיית אני לא אבא שלך מה אתה אומר לי פנימיית? אתה לא אבא שלי. נכון. מי אמר לך פנימיית? אני אשתגע. רגע, אני מביא לי כזה משהו לרוחה כזה. פצפצויים. מה זה פצפצויים? לסל. אמרתי לכם שהם ינצחו. וגם עכשיו אנחנו ננצח. כי הם לא... כי אני בובי בוטן, כן. אוקיי. אני לא מאמין. תתעזבי אותי. תתעזבי אותי. הרענין, הרענין. And you know it. דודי, תעזבי אותי. דודי, די. דודי, אני מזהיר אותך. אני הורדתי אותך למטה. תגידי לפחות תודה. דודי, די. איזה פחדן. למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. סתם. הם הורגים אותי! זוזי, רגע. זוזי, עכשיו. אני לא יכולה לבוא. הביתה, אני אומר לכם.
אם יש לכם אז לא משנה, תמסרו אותה. כלבר זה הכי בעולם, הוא כלב, לא משנה מה, אבל תמיד תשמרו עליו, באמת, תמיד תשמרו עליו, תמיד נשמור, אם לא, לך, הכל. ונצחנו אותם. נשמעו עליהם, טוב. נחיים לא נסור כלב, זה דבר הכי טוב. צחקתי. עושה לי וואחד נטלתי. מה עושים פה? אני אורא לו מה זה. רגע, מה? אני אראה לו מה זה. זה כמו מיניגן, תראו. אני אוכל לשים אותו. מה? האחרון יצא לי סוס בוני. חייבס. חייבס זה או חי בסרט או חי בסרטים. לא משנה, אחד מהם. אני אבוא אליו מיני גם. נסו. hot shot, motherfucker. והוא יבכה. הוא כל כך יבכה. נראה לו שהוא בחיים לא בחה ככה. הוא בחיים פאקינג לא בחה ככה. ואני שנייה מת. אני עוד פאקינג שנייה מת. בקדוש ברוך הוא, שאני לא אמות. בבקשה בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שומר על כולנו. מה? הוא מנסה לפגוע בי. ראיתם את החרא? עכשיו זרקתי לו RPG עכשיו. הוא מולי, ראיתם אותו? איך הוא בא אליי? איך הוא פאקינג בא אליי? מה זה, הם אוהבים אותי כולם. נו מה? בטח, אמא מהמיימית. אמא מהמיימית! מה זה, הם הורגים אותי עוד שנייה. אני חייב להתחבר. לא. תראה לי מה זה. אני לא מבין. קדוש ברוך הוא. אני אוהב אותך. יש אלוהים, זה בטוח, יש אלוהים בשמיים ששומר עליי.
אלוהים יודע לעשות את הכל. יש אלוהים שיודע לעשות את הכל עכשיו. שיעזור לי ב-GTA. והכל. הוא עושה את גורלי. וגורלי זה הכל. רגע, שנייה בה. אמא, תביא את הפטיפון. סתם. לא משנה. גמר? גרוטי את שמונים פרוטו. פרוטו, פרוטו, פרוטו. פרוטו. פרוטו, פרוטו. פרוטו, עכשיו תביא. עכשיו תביא פרוטו. עכשיו תביא פרוטו. אני שותה קוקה קולה זירו למי שלא יודע. כן, אף קולה לא יודעים. אני אוהב קולה זירו, לא קולה רגילה. זה מלא סוכר. ההורים שלי לא מסכימים לי שאתה סוכר. כל יום חרבון. רק למה לא כל יום חרבון? כל יום זה חרבון. למשל היום בחיים לא חרבנתי. היום בכלל לא חרבנתי. או שחרבנתי. דיסלייק. קונטיניו. Shut up, man. מה זה פרימון? למה לא קוראים לי ריפלי? שנייה, אני ממש מצטער. לא, לא, לא. עזוב אותי, אני רוצה לצאת מזה, למרות שיש לי מלא, ואני מקבל מלא כסף מזה, אבל אני רוצה לצאת מזה! ואני צריך 200,000 דולר. אז בואו נשאר. דד מאץ'! זה לא דד מאץ'. זה תאמת, זה דבר שהכי מקבלים ממנו. הרבה, הכי, הרבה כסף מקבלים מהדבר הזה. וואלה לרמה 32, מה זה? וואלה לרמה 16. ממש. וואלה לרמה 18. מ-13 וואלה ל-16. מ-15 וואלה ל-18. איזה רמות קטנות, אה? אני צריך 80,000. בשביל לעלות מרמה 80 ומשהו אלף. בא לי להישאר ככה ואני אשאר ככה. אוקיי, אני פה. I'm פה. I'm פה. You לא רוצה לומר משהו. יאללה, צערו שם. צערו. שמעו כפקף, אליט, מהלקת, דברים. מה? שש ריפלי! אוקיי. אני לא מאמין שעברתי לפה, אבל עשיתי את זה. מה זה האף שיש לו? ראיתם? ובחורה עם בחורה! ייי! אנחנו מתחרמנות. סתם. לימור, בחיים לא תהיה כזאת. היא לא תתחרמן על בחורות. מה? זה לא יפה. זה לא יפה להגיד לה. אני אוכל נייר וניקה עם זה. ים. אני רק מחפה, אני לא אוהב.
מעלה, אני עובר הראשון. אני רוצה למצוא לי, מה זה? זה לא אפל. מה זה? כמה זה מזכיר זה נשמע? אני לא משנה. מה? זה לא יכול להיות שהוא בורד. ככה בואים יגיע זה כמוני מה זה? טוב חילן רצח אני משוגעת בסרטים אני רוצה להתחמן על בעלי אני לא עשיתי דבר כזה, אבל לא משנה. אני לא מתחרמנת על אנשים אחרים, רק על בעלי. אתם יודעים, תשמחו מוסיפינו הטיימינג. אה, הוא פחדן. אה, נוריד גם את כל החיים, מה זה? אתה מלחב? הוא לא מתבייש? מה זה? אוקטי! אוי מי גוד! אוי מי גוד! נו! איזה מטופש. הרגתי באמת, הדף נייר הזה ממש טעים מאיפה השיג אותו? אלא וואקבוט תרגו אותי! וואי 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 אלינה מה זה? מה עושה שם? מניאק! איזה מניאק! מה זה? וואי למה הוא תמיד מתחמם איתי? לא מבין למה? מה? זה סילבר מטומטם ובא! אין לי יותר כמה ככה איך זה יפה לך? עוד מעט יר יר כן צריך רק את זה לא באמת אני אוכל יר לא יודע למה אין לזה טעם בכלל, אני לא יודע למה אני אוכל. הוא תערוב אותו, וואי, מה הבעיה? זהו, הלך עליו. זהו, הוא מת. זהו. עברה שימו. השתבח שימו, הוא מת, מה? איזה דסיל ומטומטם. ממש דיסלקס. אין למי לתאר כמה הוא דיסלקט נכון בן הכנסתי רגע אני ממש נעלם יש לי משהו Thank you.
כולם כבר גילו את השיטה שלי, אני לא מבין, איך כולם גילו את השיטה הזאת, להתחבות פה. איך אני גילה? מאיפה לה? תסל ומתונתן, מה? איך הוא ירבי הבן? בן יונה. זה לא התחבר לי. שנייה. אני יודע לעשות ביטבוקס טוב, מצוין. ביטבוקס מצוין. מצוין. כמו שאני נותן בראש, ככה אני עושה את הביטבוקס. אה! מה זה? פסיה? מסיה? ראיתי את זה? וכשלא היה קופת השניים, מה זה? דסיל ומטמטם. דסיל ומטמטם. רמה פאקינג 33, הורים אותי כל הזמן. 17, לא יודע. פאקינג הרמות הקטנות האלה. שרמות, שרמותה. שרמותה. עמוד שעמוד. מעם, לא כולל מעם. לא כולל מעם. לא כולל פאקינג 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 מעם. רגע, רגע. וגו, וגו, וגו. ארזנטי. Oh my gosh. רגע, איך עושים את הלחצן האונו? נו, איזה לחצן האונו? לא, לא. זה היה אחד מהם. זה היה זה, לא? לא, לא. זה לא היה זה. זה היה... זה זה, זה זה, כן, זה זה. היית? וואי, אני פאקינג רואה טוב, גם אתם? וואי, עשיתי לה עיניים כחולות, יעפות כל כך. יש, קיבלנו 10,000 שקלים. דודי, את יפה. דודי. מה? אני עדיין יכול לדבר עם זה. תשמעו. או לוקסון, או לוקסון, או לוקסון. זה לא עובד איתי. וקקה בתחת, לבנות, שלישיות. כאילו זה לא מסתדר ללוטי. היא לא ערבי. היא לא יונתת ערבי. היא לא יומן. היא הפאקינג לא יומן. יש, זה עדיין ככה. אני יכול לראות מה שהיא ככה.
אני יכול לקרוא אותו היה פקין אנשים אני אראה להם מה זה מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? אמב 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 אני ארוס את זה פסיל ומטומטם לא באמת אמב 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 ברלה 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 ארה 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 אגם לך פסיל ומטומטם מה זה? איפה הוא? מה הוא אמר? מה זה איפה הוא? מה זה איפה הוא? איך הוא הולכתי? בוא נע, מה זה? אולי? מה זה? איך הוא הולכתי? ואיפה הכיסא שלי? מה זה? איפה הכיסא שלי? מה? איפה הכיסא הקאקי הזה, נו? שמע לי טוב ילד בונג'ון ילד קקה ילד קקה ילד פקיד תעזור אותי בשקט בבקשה אני מתחנן תעזור אותי ילד עשי במטומטם ילד חרה שאומר אני חרה שחור תעזור אותי ילד ילד מניק ורצנה אבל אני רצנה באמת מניק טנצר המניק יונייטד אוף ערב פרילי לותר علم وسعلن العميكم تر ما وين هلو مامين هلو مامين تاتوينر 50,000 دولار 50,000 دولار ماي جاد ماي جاد רק עוד 50,000 דולר וזהו סליחה עוד 20,000 זהו זה קצת כל כך בבקשה עוד 20,000, זהו. עוד פאקין 20,000 דולר. עוד קיבלתי 20,000 דולר! באמת? אני לא יודע. איפה אני? איפה אני? אני פה! וואו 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 כן, זה יוזם, יוזם, בוחר, כן זה, גם עילית, משהו כזה, לא יודע מי, מי רק בחרו, תבחרו בזה, ואני רוצה מלא כסף, מיליארדים, אני רוצה לקנות את הפסיפטים, אני לא יודע מה אני רוצה לקנות, לא באמת, אני לא יודע מה אני רוצה לקנות, אני לא יודע פקיד מה אני רוצה לקנות, שיט. אני מת עליה, עליה, עליה אני מת עליה, עליה, עליה הוא מיוחד, נה, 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 נה אני מת עליה, עליה, עליה טנטרה, נה, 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 נה אני רציתי להיות האוס פאקינג יו, פאקינג יו fucking you fucking you fucking you fucking you יאללה תעשה כבר קקי ופיפי תסיימי דרכו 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 דחקו דרכו דחקה דרכו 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 וואו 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 אני לא אמצי שמאל אלא אמצי שמאל ועלינה ועלינה وعلنا وعلنا انزاوس كده اخ لما 33 لما 33 نو بيكاتشو لما 33 كده زاوس ايزي كان وايز بخوا وايز اخ شيت نفلي على السبب
נו, או שאני יוצא, או שזה מתחיל. שתיים, אחד, זה מתחיל. ארבע קטעים, זה עם ארבע, זה עם ארבע, אבי וגע, הפסח בא, זה עם ארבע, זה עם ארבע, אבי וגיע, כיף בא. דברו, דברו, כמה פאקים פאקים, נינינו, נינינו, פיקצ'ו, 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 פיקצ'ו. דברו, דברו, דברו חלל בארוסים. רק שזה לא יהיה מיליון תלפים. אני רק צריך... היה פאקינג ניגה. אוי שיט, נופל לי השלט. יש, אני בפאקינג, אני בפאקינג. רגע, למה זה יצא? אני צריך להיות פה. היה פאקינג ניגה. אוי שיט, נופל לי השלט. נופל לי השלט. היה פאקינג ניגה. אני בפאקינג ניגה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. למה רק חמש? מה זה? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש? לא שעוד אחד יצטרף. רדי, לא עשית רדי, אז זה לא יכול להיות הרדי. ינחב רדי. טוב, שהגעתי את המוח, אמר רדי. די לשגע את המוח, די לשגע את המוח, די לשגע, כי זה חמש נגד חמש. טוב, די. רגע, זה באמת חמש נגד חמש? אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. וואי, הכי טוב לי. דמית. דמית. וואי, הכי קשה להרוג אותו. אני עם שוטגן. שוטגן קטן. לא, הוא ערפי. קוסימה שלו, מה זה? קוסימה שלו. קוסימה שלו. קוסימה שלו. קוסימה שלו. ארבע קטעים, עם ארבע, עם ארבע, אבי וגע, הפסח בא. לא. חרי הגיע, פסח בא, עם ארבע, עם ארבע, אבי וגע, פסח בא. הרבה, שם הרבה, שם הרבה, אבי וגיע הרבה. יכול להיות שהוא מת. הייתי בטוח שהוא מת. הוא. הגדול. בוא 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 נעשה משהו. וואו, ויקרא ויקרא. וואו, אדמה. למה עכשיו הוא מזמין? לא, לא! אני לא מבין. הוא דפק לי סטנה עכשיו. אוי, אני עכשיו יראה לו מי הבוס בו. אני יראה לו מי הבוס בו, אני ממד הרשע. אני ממד הרשע, במד הרשע לא מתעסקים. עם מד הרשע לא מתעסקים בחיים. מד הרשע זה העיר הכי גדולה מפה. מה? אוי, זה אור, זה אר, זה חיר. באמת? הרגתי אותו, וואי! יואו, עלינה. הוא עושה לי סצנה. סצנה, סצנה. סצנה. טרננה, נו, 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 נו. וואי, וואי, הוא גרוע, הוא גרוע. רואים עליו. הוא מפחד, בגלל זה הוא בורח.
הוא בכוונה בורח לי. מי? למה הוא תמיד הורג אותי? אחרי זה יעשו דיקוקס. בח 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 בחיים של של מה הוא רוצה ממני? די, לשלוח לי כל הזמן הודעת. אני אפחלץ אותו. אני אפחלץ אותו, אתם יודעים מה זה אפחלץ. זה להרוג אותו. אני אפחלץ אותו. לא כדאי לו להתעסק איתי. איתי לא מתעסקים, מה דרשה? מה דרשה? מה דרשה? איתי לא מתעסקים, מה דרשה? מה? אני לא מאמין. איך הוא הרג אותי? ראיתם? זה בולשיט. זה פאקינג בולשיט. ראיתם? שואף איתי מיליון שנה מפה. אני לא מאמין. בום בום בום. נסתדר בשורה. נהרוג אותו כמו שצריך. די. מה דרשה? מה דרשה? למשל שהיה לי סנייפ. זו ממדרשה, זו ממדרש. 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 זו ממדרשה. אני לא מאמין, הוא רק עושה יותר יותר משתי פעמים קוסענק. לא, לא, בגלל שיש לו נשקים יותר טובים וזה לא הוגין. זה פאקינג לא הוגין, אני לא מאמין. צריך לעצור אותו איך שהוא, ואני יודע איך. זה ממד הרש, זה ממד הרש, זה ממד הרש. אבל כל הרעיונות שלי לא הצליחו, אז הצלחתי. כיפק למדרש, כיפק למדרש, כיפק למדרש, כיפק למדרש, כיפק להוא עזב, עזב, למה הוא עזב? כיפק למדרש, כיפק למדרש, למה הוא עזב, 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 עזב? הוא לא קיבל את הפאקינג הוא ממדרש היה שלי פאקינג מתרגשת. מה הוא רואה? מה היא רוצה? היא רוצה סתם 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 צחקתי צחקתי די די לא תגיד את המילים מילים לא יפות. מדרשה מילה הכי יפה הכי מהממת מהרסת הזאת קודם מדרשה. אוהלה זו ממדרשה, זו ממדרש. למה אנחנו ארבע והם חמש בקש? זו ממדרשה, זו ממדרש. מה הוא רוצה? אז זה לא הוא רוצה. זו ממדרשה, זו ממדרש. זו ממדרשה, זו ממדרש. זו ממדרשה. זה ממדרש אם אני עולה לפה אני מפחד בסוף. מה הוא רוצה? זו ממדרש! זו ממדרש! כן, ככה עושים. ככה עושים את זה מתוקה שלי. שלי, שלי, שלי. ערכתי פאקינג מתוק. זו ממדרש! זו ממדרש! זה כאילו
זרום עם הדרש, זרום עם הדרש. What the fuck, הרגת אותו? באמא שלי, הרגת אותו, מה זה? וואו וואו, נו רוץ. זרום עם הדרש, זרום עם הדרש. למה אני כל הזמן מצליח להרוג אנשים? לא יודע מה יש לי, זה מחלה אולה. חלה אולה, חלה אולה. ספר מקהל שמשתו ללים. אני יודע מה זה. זה מחולה. מה זה? מה? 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 הרגנו את כולם. בוא. אני מסכים לך לבוא. מה? מה? היינו. זומי מה דרשה, זומי מה דרש. זומי מה דרשה, זומי מה דרש. דרשה, זומי מה דרש. שאני לא אקח מים מינרלים. מי פוקים נרלים? מי, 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 מי משחק את הקשוח? מי? מי יכול עלינו? מי? אף אחד לא יכול. אפילו שאני מגרד את הראש, אף אחד לא יכול. אף אחד לא יכול אפילו שאני מגרד את הראש. אפילו שאני מגרד את הראש, יש לי תחושה. אפילו שאני מגרד את הראש, בוא, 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 יש סענין. בוא, סכנאי. בוא, בוא. יאללה, מי יפחד ממך? צא, צא מהמחבוא שלך, צא, יאללה. צא, אני חייב לו, אני חייב לו על מה שהוא עשה לי. על מה שהוא פאקין עשה לי, על מה שהוא פאקין עשה לי, על מה שהוא פאקין עשה. צלחתי. עדתי אותו. זה נימה דרשה, זה נימה דרש. שנייה, שנייה. דקה נימה. זה ממה דרש, זה ממה דרש, זה... לא, זה לא חזק. מספיק. הרגתי אותו? הרגתי אותו? אני לא מאמין. אני הרגתי אותו בעירייה? בוא נה, אני יכול להרוג אנשים בעירייה. וואו וואו וואו, אני קצת צריך שיהיה לי חיים, אז אני אשאר פה. למרות שזה לא טוב להישאר במקומות כאלה. יאללה יאללה. יאללה יאללה נסראללה, נדפוק אותך עם של. בואי תלכו, הרג אותי שם. אני עשיתי ספאון לידו. מה? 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 מה לא זזים? מה? אתה האחרון שנגעת בשלט! מה אתה רוצה ממני? אני לא אשם בכלום! מה? מה? צא ממה דרש, צא ממה דרש. זה כאילו פסבל. פסבל. No, but what the fuck? I am fucking nigga. I am fucking nigga. I am fucking nigga. Oh, I am fucking nigga. Oh shit, no. Ah, hi. No, it's me, Abba. I am fucking nigga. Oh, what the fuck, my baby? אני במקומו הייתי עושה עבודה הרבה יותר טובה. להרוג את כולם. הוא יזכה להרוג את הנור שמה. מה בין להרוג את הנור? זה לא יום איזה פחדון. באמא שלי הוא פחדון. איי פאקינג ניגר, נו אין לי גור אחי זה. איי פאקינג ניגר, אתה יכול להשאלה. ואת נוחות. ואיפה הכיסא שלי? למה? למה? הוא יארס. למה? כיסא שלי יהיה פה. אין לי כוח. אני ש...
השואה מחפש את הכיסא שלי בחדר, לא מחפש אותו. עזוב אותי. שיד, לא, לא, הכיסא שלי נתפס. דלת. אוקיי, כשאני עושה סרטון, אני צריך, יורי, איזה שק נעים, נמאסתי כבר מהאיש שזה. או, הוא לא מת, הוא בכלל לא מת, זה לא יכול להיות. הוא תרוג אותו, תוציא את הנשק, יורי, איזה איש מפגר. הוא מת, פעם אחת לפחות. כאילו, איזה פאקינג גאי, פאקינג גאי. מה פעה, יא, מוציא את הראש. זהו, מה... לא זו, כי אנחנו... אני אמצא משהו. אנחנו... אנחנו... לא כבר! מה הבעיה? תחשו לכל נעניין! כולם לא לחצו. אנחנו נפסיד גם בסיבוב הזה. וזה הסיבוב האחרון שאני חושב שזה... ואם אנחנו עוד פעם אותו דבר, אני איי פוקי נגע, אני כזה שובר אותו, אני קורג מזה. פוק יו, פוק יו, פשוט פוק יו. לא מבין כלום. תשמעו, באמת שאני לא גוי, אני לא, אני כאילו, מבחינתי אני לא יהיה גוי. בחיים, כי בחיים לא אוכלתי חזיר, רק ראיתי חזיר, אז זה מגיע לי, יש לו ריח מסריח. You fucking guy, you fucking nigga, yeah? I am not a fucking nigga, fucking nigga, fucking nigga, okay? Fuck you, nigga. Fucking on, bitch. Fucking on bitch. לא, אני באמת אומר fucking on bitch. Fucking on bitch. Fucking on bitch. Fucking on bitch. ואתה מוכר הוא ידעתי, אנחנו אוכלים אותי. ואיפה אני אעשה ספאון? שמה, איפה אני אעשה ספאון? היה fucking nigga, היה fucking nigga. אני לא מבין למה הוא כזה סטלן, למה הוא מתאים. אוי פאקינג ניגה, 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 אוי. מה עשיתי עכשיו? אני בעצמי הרגתי אותו? אני בפאקינג עצמי הרגתי אותו? אני בעצמי הרגתי אותו? אני בעצמי הרגתי אותו? What the fuck? אני בעצמי הרגתי אותו? רק רציתי נשק ועמדתי. אוי שבאתי. חחחח. אני לוקח את הרובה הזה, לא מעניין אותי מה. זה הרובה הכי טוב. לקח את הרובה הזה. וואו וואו וואו. איך הוא כיסח אותם? שמה? איך הוא כיסח? כיסח, לא כיסח. כיסח. כמו שכולם אומרים, כיסח. אוה, מלפק הנגה. אוה, מלפק הנגה. אוה, מלפק הנגה. אנחנו מחכים לו, אנחנו מחכים לו שעה פה, אנחנו מחכינו לו שעה פה, רק בגלל שאנחנו צריכים אותו! What the fucking nigga? What the fucking nigga? הוא הורג את כולנו ואני הרגתי אחד, כי זה הרובה הכי טוב שיש בעולם. אני אשתמש איתו להריגות. אין, זה הרובה טוב, וואו, וואו, לנה. וואי, לנה. הוא מת, כי הוא לא, הוא לא, הוא לא... Tanto no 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 אני מעדיף לקחת את הרובה הזה מאשר בשביל להרוג יותר אנשים, בשביל להרוג פאקינג יותר אנשים. זה מוסר, זה עובד, זה רובה הכי טוב. מה? כן, במילא הייתי צריך שיהרגו אותי, כאילו
like me funny. Fucking stupid. Nah, you're a fucking nigga. You're a fucking nigga. אוקיי, בוא נתחיל עוד פעם. באמת, זה רובה טוב, אני די אוהב אותו. אחלה רובה. אני לוקח את הצ'יטה עכשיו. לא מעניין אותי מה. לא מעניין אותי מה. איך? איך הוא הרג אותי? איך הם כאלה יותר? איך הם יותר? חייב להבין, איך? היו פוקניגו. בחיים אתם לא תנצחו אותנו. מה? איך הוא הרג אותי? אני לא מאמין! וגם לא נצחים עכשיו, וגם הוא הרג אותי! ארדתתי. אני ממש לא שמח מזה. ואני לא אמור לשמוח. אני מחכה להם פה, ומי שבא, מת. מה זה לעשות? איפה המסוק? איפה? פה, הנה. ארדתתי, זמר רבה, אביב הגיע, פייס אחבה. ניצחנו. אז לא צדקתי. אז וינה. אמרתי לכם, זה האחרון. מה? 86 אלף? יולה, כמה זה? מה? כמה? לא שמעתי. כמה? Oh my god. This like לא ממש לא אהבתי. עוד 39 אלף דולר. עוד 39 אלף דולר. אני בלי אחרון. Oh my god, אני פאקינג בלי אחרון. אני מקום שני. Oh my god. עוד לא, אני צריך להרוויח מלא. אולי יש לי 300 אלף, אז יהיה לי 700 אלף דולר, ואני אוכל... אתם יודעים מה? סק, סקסי, עד you know it. סתם, יש לי כבר 300 אלף דולר. יש לי 300 אלף דולר. What the fuck? I a fucking nigga. No funny shit. I a fucking nigga. Они кое хол. Они мадабы не понимают. Они понимают. Мы там и сахикута. Кошуах. А понимают, а? Вот и сахикута кошуах понимают. Ва. Бахнун. Раунд 3. לא מאמין, זה קצת ראונד וזה טוב. 3 ראונד, 99 סיבובים, בקושי סיבוב אחד אני יכול להצליח. 99 סיבובים, מי היה שם 99 סיבובים? אני באמת שם. אתם בטח מישהו אחד, צפייה אחת ראתה את זה. זה בטח. אני בטח צפייה אחת. הלוואי שאני לא אהיה בהם.
לפחות 3 ראונדס. אם הם מנצחים, אני טובה יותר. טוב, בסדר, אין לי בעיה. בגלל זה אני... לא הוגן. ממש לא הוגן. הנה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. כן, אבל זה עדיין לא הוגן. לא אכפת לי, זה לא הוגן. אמור להצטרף אליהם לפה עוד אחד, ופה, וכאילו, פה זה אמור להיות כרגיל. ככה זה. לא. לא אכפת לי, זה לא אמור להיות כך. $300,000 fucking 300,000 fucking dollar 300 fucking elf dollar 200 fucking dollar 200 fucking dollar 200 fucking dollar extra extra hello top in כבר זכות שלי הוא עבר לשמה הלו ויש ירקתי מה? אני הרגתי את עצמי הרגע, ראית? אוקיי, אני ארוג את ההוא. לא, אני לא יודעת מי אני ארוג. אני ארוג את הקקה שלי. אתם יודעים, הוא עושה טסט מהעמוד, אם you know, אתה ימין. טסט מהעמוד. אי שם. והני מי... הוא שם. מתי שבאתי להרוג אותו? הוא פאקינג הרג אותי. מתי שבאתי להרוג אותו? ראיתם? הוא כבר מת. איי איי איי. טוב, הלכתי לעולמו. הלכתי לעולמי. ואנחנו הולכים להפסיד בראונד הזה. וגם בראונד הבא. וגם בראונד הבא הבא. זה בטוח. מה זה? מי זה? מי זה? אבל הוא ימות! איזה איש דביל. באמא שלי איזה איש דביל. אוי ובוי, פלייר לייבס. למה אתה לא לוקח את הטיל יחד? איש בן קיליב, מי יש נועה קילר בכלל? אני לא מכירה אותה, כי וואלה, סחנין. גם הוא הלך עליו, זהו. הלייב שלו על... יש לו עוד לייב אחד. לא. הוא כבר צריך להתאבד. הוא לא יכול. ומי שהורג אותו, אני לא אסלח לו בחיים. לא אסלח לו. וואי, זה יש דביל. תעלה לפה, תעלה. אם מישהו יבוא, אתה תהרוג אותו! וואי, איזה איש דביל! נו, הם שמה! הם שמה, וואי. וואלנה! מה לא מקלחת? ידעתי. אני אמרתי כמו, אני ידעתי. אני לא עושה קונטיניו. טוב עשיתי. אפשר לחשוב. סתם בזבז לי. זה... קודם כל... קודם כל, נשאר לי עוד $300. יש $300,000. $300 אני לא צריך. ויאללה, בוא נקנה את ה...
מכונית שאמרתי לכם, אני יכול עכשיו לקנות מכונית ולעשות לה אפגרייד, אבל אין כוח. בוא נצא מפה בכלל, בוא נצא מה... זה, זהו, יצאתי. אני בא.
חזרתי לכם. אני עוד מעט אקנה עוד בניות שהן יהיו יותר טובות, ואני אסתרק גם עצמו. נדירות שמולות לי 200 שקל. 200 שקל לא דולר, לא דולר, כאילו התכוונתי דולר, כאילו התכוונתי דולר, אבל לא שאני פשוט אני לא יודעת מה לעשות, לא יודע. אני סתם ישים תלבוש, כן, לא הולך לאף מקום. אני אשים בגד ים, לא יודע למה אני שם בגד ים, אבל זה תמיד אני שם בגד ים שאני הולך לישון. ולוטי, את לא הולכת לישון, ולים, לים, לים, לא הולכת לישון. היום, לים, לים, היום הולכת לנסע. לקנות מכונית, למכור מכונית, לקנות מכונית, ושדרג אותה קצת. יאללה, בוא נתחיל. בוא נתחיל. בוא נתחיל בלצאת מהזה, כמובן לצאת. שנייה, נפל לי אוזניה. וואי, כל הזמן נפל לי אוזניה, אני לא יודע למה. יש לי מספיק. יאללה, בוא נביא את המכונית. או שפיצצו לי אותה, אם פיצצו לי אותה, אני אביא אותה. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. לא, פיצצו לי אותה. I'll bring it by. תביא לי את המכונית. או שתהיה שמה, שמה, כאילו ממש שמה, או שתהיה פה, או שתהיה שם. הנה, עוד דיברנו, איבא. אני... ושכחתי קצת דרך. רציתי לקנות את המכונית הזאת, זאתי, אם אתם רואים, כן ראיתם. אבל אני יכול לקנות אותה ב-100,000 ולעשות לה אפגרייד, אבל משהו... למה זה לא מסתדר לי? משהו לא מסתדר לי. כאילו, אם אני לא יודע, משהו לא מסתדר לי פשוט, אני... אני ארוס את המכונית כמה שאני ארצה, סטון דפן. וואו, עלינה, לאן נוסע? זה ההפך ממה שאני צריך. יופי. הייתי צריך בכלל משם. אגב, איפה הבית שלי? ניכנס לבית שלי, לצומת פה, צומת הקטנה היא, כן, זאתי, פה. נלך לפה, נעקוף אותם, קודם כל נעקוף את זה, לא במהירות גבוהה, ניסע לפה. אני בלי להסתכל על המפה, באמת, אני כבר מכיר את המקום הזה, אני יודע כבר איפה המקום הזה. בעיניים עצומות אני יכול כאילו, אבל אני לא אעצום עכשיו את העיניים, אין לי כוח. הכל כמעט פתוח לי, אני לא יודע, אני מרגיש שחסר לי משהו. זה בחורה,
ווינדוס שמתי על הווינדוס הכי טוב. למה? אני לא יכול. אוקיי. נמכור. אני לא יודע איך להיפרד ממנו. אבל... תמכור אותה כבר, תמכור, אני לא יכולה לראות את זה. מכרתי אותה. אל תצחקו עליי, אני פשוט אהבתי את המכונית הזאת, זהו, זה הכל. באמת שאהבתי את המכונית הזאת, וכדאי לי את המכונית הזאת, לא. לא יודעת איזה מכונית לקחת. אולי אחד מזאת, אולי זאת, לא. אני מספיק. אולי... יש לה דלת נפתחת, כן, אבל היא גרועה מדי, קצת גרועה. איך קוראים לה? לא יודע. נכון, לא? נביא משהו יפה, משהו שאני חושב שהוא ממש טוב. לא טוריסט מואר, כי כבר היה לי. צ'יטה עוד מעט נביא, אבל אני רוצה לראות פה. עוד מכונות. אולי כדאי להביא צוטי. אשר צ'יטה. אם לא יהיה לי נעה עם הצ'יטה, אבל אני אביא מכונית אחרת. אני יכול לקנות את זאתי ולעשות לה אפגרייד. לא יודע למה. לא יודע... לקחת את הצ'יטה או לחסוך למכונית אחרת. את זאתנו. כחול כפי שבתמונה. קניתי. אני לא יכול עם זה, לא יכול. יאללה, בוא נתקשר ונביא מכונית. לפני כמה זמן הבאתי מכונית? אני לא משנה משהו. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? לא כבר, תגיעי כבר. עכשיו תגיעי, לא, תגיעי כבר, שעמם לי, לזה אני עושה. לא יודע. תגיע, לא, עוד לא. אני מחכה לה פה כי אין לי כוח, כאילו, אני עד שאם אני אלך לנהל שם. תגיעי כבר, אם אני אעשה ככה, תהיה פה. מתי מגיע? לא מגיע. יאללה, תגיעי פה. אני מתעצבן פה, תגיעי. תגידי, את לא מתביישת פה, בואי. צ'יטה, אתם יודעים לה, קניתי את הצ'יטה. אפשר לעשות לה אפגרייטס. יהיה אפשר לעשות לה אפגרייטס, אני חושב. אם אני אעשה עוד לעכשיו. לא, זה לא עובד. טוב, בוא נעשה משהו. היי, I'll get back to work. הגיע. לא, לא, זה דום. כפול הרבה, כפול כסף. לא, לא רדי את החיים. לא רדי. בוא נעלה קצת למעלה, אבל לא מורידים. ואני לא עושה משהו דפוק. חשבתי זה אגרותי צ'יטה. יש, הגיע. היי, תשמור.
הגיע. לא, לפה אני יכול ליפול, אבל לשם אני לא ייפול. טוב, אני ייפול מפה. פינג, יש לי ארמור. מה יש לי? יאללה, אולי על זה אני יכול, אולי פה אני יכול. בוא נראה איפה המכונית, איפה המכונית, נו, פה, פה. כדאי, פה, לא שני. הנה הצ'יטה שלי. אומייגוד, אני לא מאמין שיש לי את הצ'יטה. היה, למה לדרוס? למה? למה לדרוס ולא לעצור? וואי, אני כל כך מתרגש. הנה, אני חושב היא כמו הטוריסמי. אבל כשאני שדרג אותה, היא לא תהיה כמו הטוריסמי. כן. שהיא תרסת את... קצת. משהו כזה. יכול להיות אני אוכל, אני אצטרך לעשות את הארמור הכי חדש. לא, אני יכול. יאללה צ'יטה, וואי, סי, סי, מה אתה מרות? זכר מהירות, למרות שהיא עולה פחות, 100,000 פחות מהזאתי, אבל כאילו, מה? מה זה מהירות הזאת? אני לא מבין. כל כך הרבה כסף שילמתי, עד ומחרתי מכונית הטוריסט מואר שהיא יותר טובה ממך, מה זה? מה קיבלתי פה? גרוטאה. זה מה שקיבלתי, גרוטאה. מה זה? מה זה המכונית הזאת? אני לא מבין. מה קיבלתי פה? לא, אולי קשה לדעת. נתחיל ככה ואז נסיים ככה. אוקיי, היא די טובה. מה אני יכולה להגיד עליה? היא אחלה. אולי היא מתחילה ככה. אבל אם מתחילים ככה קצת ואז מהר היא תהיה מהירה. בוא נראה אם יש לי מכונית בגראז' הזאת שאני אוכל אולי למכור. כן, עד שהיא תהיה פה. לא, היא לא תהיה בגראז' הזה, אבל אני רוצה לראות את הגראז' הזה אם יש פה מכונית. לא, אבל יש פה אופנוע. זה גראז' לאופנועים בלבד. זה אופנוע וזה הצ'יטה, והצ'יטה יותר מהירה מהאופנוע, זה בטוח. צ'יטה, מכונית, אני לא אוהב את הצ'יטה כל כך. רואי, גם הצ'יטה, אפשר לטפס ככה. מה? בוא נראה את המון. מה זה מה? גם זה מזור ככה? תגידי כמה כסף גילמתי בשביל. סתם, זה מכונית קרותה, מה זה מכונית הזו? וואי. מי יצר אותה? בוא נצא, בוא נשים על הבית הכי טוב שלי. להירגע. אני יכול להירגע שבזבזתי סתם כסף בחסות המכונית. מה? וואי,
وعلينا وعلينا. נו, מה בסך הכל ביקשתי? סתם. סליחה. בא לי למחוק את הסרטון הזה. מה זה סרטון חדף? סלטיסה. אני אחסוך מיליון אלפים דולר צ'יטה המהממת הזאת. וואי, איזה צ'יטה. בואי באמת נמחוק את ה... למה לא עשיתי לו... אתם יודעים, למה לא עשיתי לו מה? מה? וואי, חייב כסף. זה בטוח שאני ממש חייב. נוסי! עשיתי, מה רבה. אוקיי, עליתי עוד רמה, עליתי רמה, והנה הצ'יטה בא במקום הטוריסמו, צ'יטה יפהפייה, רק 100,000 הבדל, ולא בא לי למכור את החונית הזאת, כי החונית הזאת בשבילי. היא מתאימה לרמה שלי, הצ'יטה הזאת. הצ'יטה מתאימה לרמה שלי. לא, ובאתי, והחונית הזאת... בוא נבחן רגע את ה... זה נטרנו שלי. בוא נבחן אותה. כאילו אתם יודעים מה זה... נו זוזי! איזה אישה מפגרת. יאללה. בוא נבחן את ההתחלה שלה. לא, זה לא התחלה אחר כמו של הצ'יטה. בוא תראו איזה מהירות יכולה להגיע. לאיזה פאקינג מהירות יכולה להגיע? המהירות ה-10 שלה יותר מהירה מהצ'יטה, מהמהירות ה-100 של הצ'יטה. זה היה בצחוק, זה לא באמת, אל תדאגי. משהו ש... באמת? לא באמת? לא באמת? לא צחקתי, צחקתי, באמת, לא באמת. יאללה. יש לה אחלה התחלה. רגע, אם מתחילים ככה את זה. כן, זה היה לא, אבל אחלה... זה אינטרנו, זה אחלה מכונית. יותר טוב מהצ'יטה. עכשיו נבחן את הצ'יטה. לא מעניין אותי מה. נבחן את הצ'יטה. הצ'יטה תמיד תהיה המכונית הראשונה בלב שלי. אבל באמת. המכונית הראשונה בלב שלי. אוקיי. בוא נראה לכם את ההתחלה. מה היא בוא אחת? לא עשיתי לה כלום! זה ההתחלה שלה. אוקיי. זה ההתחלה שלה. התחלה בסדר, אין לי בעיה עם התחלה הזאת. אחלה התחלה דווקא מרשימה, אבל בסוף הגיעה למהירות C ושוברת את הזנטרנו אפילו. ראיתי פעם סרטון שהצ'יטה יותר מהירה מהזנטרנו. סי צ'יטה, סי, צ'יטה, את יכולה לנסוע, צ'יטה, פי, כל המהירות C שלך. טוב, זה אחלה, אחלה חרוז, מהירות C. איה, וואו, what the fuck, ראיתם את זה? הצ'יטה עשתה כזה פעלול, כזה פאקינג פעלול. צ'יטה, לא כדאי להתעסק איתה, אני מכניס אותה לגראז' בשביל לא להתעסק עם המכונית הכי יפה, וג'יטי, סתם. מכונית עם פרצוף וחרה. סתם. המכונית הכי טובה ב-GTAZ. אלק. אל תאמינו, זה לא באמת המכונית הכי טובה. X80 ברוטו ו-T20 הם המכונית הכי טובות ב-GTA. לדעת.
מי לא יודע את זה. בוא נבחן את המכונית הזאת. בוא נראה את ההתחלה שלה. את ההתחלה, כאילו. גם המכונית הזאת מאוד שיטה. Not problem, אני יודע. Not problem. יש לי פה בית, הבית הכי יקר ב-GTA V-Online. מניאק. טנצר המניאק. לא! רציתי להיכנס לאייס! לא! שיט! טנצר המניאק. בא לי כנס לאייס. זה אייס נאו. הוא רשם לי אייס חדש. אני יכול להבין מה זה? אם זה אייס חמישי, אז אני מת. מבחינת מכוניות אני גרוע, אבל מבחינת מהירות של מכוניות זה טוב. אבל מכרתי את הטוריזמו שלי, הייתה מכונית הכי אינטליגנטית שלי, מכונית הכי אינטליגנטית בגרש שלי. איזה בסה, לא שני, הייתי יכול לחסוך עוד 300 אלף ולא לנקות את הטוריסמו ולקנות את הגרוטי צ'יטה. טנצר המניאק. לא מפסיק לינוי. טנצר המניאק. לינוי המניאקית. תראו את זה, זה פתח של הגרס. הגרס הוא מקום... סאסי המניאק. מניאק. סאסי המניאק! באמת. ארמור ורד. צחקתי על טנצר המניאק. טנצר המן מן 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 יוק און ויפי דה אוף. טנצר המניאק. טנצר המן מן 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 יוק. טנצר המן מן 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 יוק. טנצר המניאק. רגע, בוא נטפל בה עוד. עכשיו אני משטרה כי אני מסוס הגרל. יאללה, אני חושב אני אסגור. ביי חברים, ביי. יאללה ביי. יאללה ביי חברים, יאללה ביי.